בוקר טוב מאל הכושר. זה הסרטון שלי עליכם היום, להתעורר בריא. בשגרה אנחנו שומרים על איזשהו איזון קלורי מסוים, וכשאנחנו יוצאים לאירועים כאלו ואחרים, מסיבות, לרוב מאזן הקלורי משתבש, כי אנחנו שותים אלכוהול, כי אנחנו מרשים לעצמנו לאכול מעט יותר, וכי אנחנו ישנים בשעות שונות וכן הלאה. אז הבוקר מה שעשיתי, פשוט הצעתי לטיול עם הכלב כמדי יום, אבל הערכתי את הטיול משמעותית ב-20 דקות. כלומר, כבר היום שלי מתחיל באיזשהו איזון. כלומר, אני מחזירה את המאזן שלי בחזרה. נכון שעל פניו, אפשר לומר, זה לא נורא למי שנמצא במשקל נמוך, או מי שנמצא במסת שריר מסוימת, אבל זה ממש לא נכון. כי מי שרוצה לשמור על איזון, ממש ידייק בדברים הקטנים ביותר. היא דבר אחרי דבר אחרי דבר מתווסף בסך הכל למשקל, למסת השריר, ויכול להפר את האיזון בהתחלה בצורה מינורית, אבל אחר כך בצורה משמעותית. ולכן אנחנו צריכים לתפוס את זה ובזמן. אז קדימה, תאזנו את המצב שלכם, תראו איפה אתם חורגים או אוכלים יותר או זזים פחות לחילופין, ותנסו לאזן את עצמכם בהתאם למטרה שאתם מציבים לעצמכם. שיהיה לכם יום נפלא מעל הכושר.